ערב טוב לכולם. כמו שאתם רואים, אנחנו נמצאים במושבה הגרמנית בחיפה, באזור שנקרא שדרות בן גוריון. פתחנו לא מזמן מקום חדש, אטרקטיבי ומעניין, בר מסעדה חדש בשם גאודי. המקום ממוקם, כמו שאתם רואים, בציר של המושבה הגרמנית. המקום הוא סגנון חדש ושונה משאר המקומות ברחוב. תכף ניכנס בפנים ואני אראה לכם יותר את המקום. Waiting for God to stop this and up to your neck in darkness everyone around you was corrupted. אז שוב שלום לכולם, אני אציג כרגע את עצמי. אני הבעלים של הטאפס בר מסעדה גאודי, קוראים לי בוטרוס מטר. אני אחד בין שני שותפים לעסק. השותף השני הוא אח שלי אליאס, שהוא השף של המקום. אנחנו גם נתפסים, חוץ מאשר אנחנו טאפס בר ומסעדה, אנחנו נתפסים גם כמסעדת שף, שתמיד יש בה חידושים, יש בה מתכונים חדשים, אוכל ומטעמים חדשים. כמו כן, אתם רואים, אנחנו נמצאים בקומה התחתונה, קומת הכניסה למסעדה. מולנו נמצא הבר העשיר של המקום, שמיוחד בכל סוגי האלכוהול. כמו כן, יש לנו סוגי בירה שונים. כמו שאתם רואים, יש לנו ישיבה נוחה על הבר, וגם אפשרות לאכול על הבר. המקום, כמו שאתם רואים, הוא מעוצב בצורה מודרנית, עם כיסאות וריהוט עתיק. התפריט של המקום מחולק לשניים. התפריט של המסעדה ותפריט האוכל הוא תפריט שמעוצב בדיוק כמו הדלת של הכנסייה של גאודי בספרד. כאן אתם יכולים למצוא תפריט עשיר של טאפסים שמחולק לשלוש קטגוריות: צמחוני, בשרי ומהים, שמאפשר לאנשים לבחור קומבינציה של כמה מטעמים, וגם למי שכל כך רעב יכול להזמין טאפס אחד שהוא כמזל ליד הבירה. התפריט השני שלנו הוא תפריט האלכוהול, שאנחנו מעדיפים לשים את האלכוהול לחוד, לתת לו את הכבוד שלו לחוד. המקום פתוח כל יום מהשעה 12 בצהריים. מ-12 בצהריים עד השעה 4 אנחנו מציגים תפריט עסקי מאוד משובח. מהשעות 4 עד השעה 8 יש לנו את המבצע Happy Hour על הבירות שלנו, שעל כל חצי שני בחינם. ובשעות הערב, כל יום אחרי השעות 9 ו-10 בערב, המקום תוסס באווירה חיפאית, אווירה ביתית ומיוחדת. אנחנו נמצאים בקומה השנייה של המקום. אנחנו קוראים לאזור הזה אזור הגלריה. האזור הזה מאופיין באירועים פרטיים עד 35 איש. כמו שאתם רואים, האזור הוא מאוד אינטימי ומיוחד לאירועים סגורים, לימי הולדת, למפגשי חברה. את האזור הזה מייחד התאורה והשולחנות והכיסאות. כמו כן, יש את הספות, שזה ישיבה נוחה. טוב חברים, אז משפט לסיום. אני מזמין את כולכם להגיע ליהנות מהאווירה המיוחדת שלנו ומהאוכל החדיש והטעים שלנו, וליהנות מהמבצעים המיוחדים שלנו כל השבוע.
אז נתראה בגאודי, לא לשכוח, שדרות בן גוריון, 25, חיפה.